אנדומטריוזיס היא מחלה גינקולוגית המשפיעה על איכות החיים של המטופלת. עם זאת, המחלה מאובחנת לרוב באיחור משמעותי, ונשים רבות המתלוננות על התסמינים מתויגות כמפונקות, סובלות ממחזור ויסטי קשה, או בעלות סף כאב נמוך. על תסמיני המחלה והדרכים לאבחונה, בסרטון שלפניכם. אנדומטריוזיס הוא מחלה גינקולוגית שבה תאים שדומים לתאי רירית הרחם, שנקראים באנגלית אנדומטריום, נמצאים מחוץ לחלל הרחם, בעיקר בבטן ובאגן. כתוצאה מכך נוצר תהליך דלקתי, ובעקבות התהליך הדלקתי מגוון של סימפטומים שונים. באופן קלאסי, סימפטומים של אנדומטריוזיס באים לידי ביטוי בזמן המחזור החודשי. ואם לא, הם יכולים להיות לאורך כל החודש ולהחמיר בזמן המחזור החודשי או בזמן הביוץ. הסימפטומים שקשורים למחזור עצמו זה דימום מוגבר בזמן הווסת, הפרשות חומות שיכולות להיות לפני המחזור או לאחריו, כאבי מחזור עזים במיוחד, שהרבה פעמים גם לא מגיבים לטיפול תרופתי. בנוסף, יכולים להיות כאבים בזמן יחסי מין, כאבים בעומק הנרתיק שמפריעים מאוד לתפקוד המיני. במידה והנגעים האלה מתיישבים באזור מערכת העיכול, בעיקר באזור של הרקטום והמעי התחתון, יכולים להיות סימפטומים שקשורים ליציאות, יכולה להיות שלשולים או עצירות או כאבים בזמן יציאה. לפעמים יש גם תחושה של לחץ בפי הטבעת מן צורך ליציאה בלי שיש יציאה, ובמקרים קשים יותר יש גם דימום רקטלי, נפיחות של הבטן ובחילות. במידה ואנדומטריוזיס מערב את מערכת השתן, יכולים להיות תופעות שדומות לדלקת בדרכי השתן, כלומר דחיפות במתן שתן וכאב בהתרוקנות. אנדומטריוזיס יכול גם להשפיע על הפוריות, הוא יכול לפגוע לרעה בשחלות למעשה, בעיקר שנוצרות ציסטות בשחלות שנקראות אנדומטריומות. הציסטות האלה בעצם יכולות לגדול למספר סנטימטרים ולהפריש כל מיני חומרים שהם טוקסיים לשחלה. מעבר לזה, גם ברירית הרחם וגם החצוצרות יכולים להיות שיבושים, כל זה בעקבות הדלקת של האנדומטריוזיס. כדי להבחן את המחלה צריך להגיע לרופא נשים, שבעיקר רופאי נשים שמתמחים בתחום של אנדומטריוזיס, על ידי אנמנזה טובה והרבה שאלות ובדיקה גינקולוגית ובדיקת אולטרסאונד, לרוב המקרים אפשר להגיע להבחנה יחסית בקלות. צריך לזכור שההבחנה המוחלטת של אנדומטריוזיס היא על ידי ניתוח, כלומר, לעשות ניתוח שנקרא לפרוסקופיה, ניתוח בהרדמה כללית, שנכנסים עם מצלמה לחלל הבטן והאגן, ותוך כדי ניתוח לזהות את הנגעים, להוציא אותם, לשלוח לבדיקה פתולוגית. ברגע שיש לנו הבחנה פתולוגית, אפשר להגיד בוודאות שלמטופלת יש אנדומטריוזיס. צריך לזכור שזו מחלה שפירה, והטיפול בה יכול להיות טיפול מאוד יעיל, וחשוב לטפל במחלה בשלבים כמה שיותר מוקדמים.